שערה נוספת בקואליציה. יושב ראש הרשימה המשותפת חבר הכנסת איימן עודה פרסם אתמול בדף הפייסבוק שלו סרטון מקומם שצולם בשער שכם, בו דיבר על חזון דגלי פלסטין על חומות ירושלים וקרא לשוטרים מוסלמים לערוק ולזרוק את הנשק. من العار من العار ان يقبل اي شاب او ان يقبل اهل اي شاب ان ينخرط اي شاب من شبابنا ضمن ما يسمى بقوات الامن عمليا قوات الاحتلال بقول لهم من الان ارموا سلاح بوجهه وقولوا لهم مكاننا مش معكم مكاننا ان لا نكون جزءا من الجريمه سارة بكواليتيا امرنا اخن דבריו של עודה הגיעו אמש לאחר הפרסום שבעקבות מצבה הרעוע של הממשלה, בימינה פנו למשפטנים במטרה לגבש הסכמות עם הרשימה המשותפת, כדי שזו תספק רשת ביטחון לקואליציה. איימן השתמש בנושא הזה כדי לחסום את הדרך בפני כל אפשרות לשיתוף פעולה פוליטי עם הקואליציה. לאחר הביקורת הציבורית, הגינויים הפעם הגיעו מקיר לקיר. ראש הממשלה נפתלי בנט התייחס הבוקר במרומז כשצייץ, גאה בחיילים הערבים בצה"ל, בשוטרים הערבים במשטרת ישראל ובכל אנשי כוחות הביטחון. שרת הפנים איילת שקד הייתה נחרצת יותר וכתבה: איימן עודה מסית נגד מדינת ישראל ומוסדותיה, איתו לא עושים שום הסכמים, מקומו מחוץ לכנסת ישראל. באופן חריג פנתה משטרת ישראל עצמה, שם הביעו כעס גדול על הדברים, לפרקליטות המדינה, כדי שזאת תבחן אפשרות להעמדתו של עודה לדין. לנוכח המילים הממש מרושעות, ממש נוראות שאמר אתמול חבר כנסת, אני לא רוצה אפילו להזכיר את שמו, ואני חושב שאתם בעבודה המשותפת שלכם פשוט מוכיחים שכולנו, כולנו אזרחי מדינת ישראל, משטרת ישראל היא משטרה של כולנו, וכולנו פועלים למען האזרחים. האמירה של חבר כנסת איימן עודה בשער שכם היא אמירה חמורה בצורה בלתי רגילה, על גבול העבירה הפלילית, נקרא לזה כך. חברי הכנסת אמיר אוחנה, ניר ברקת ואופיר כץ מהליכוד פנו ליועצת המשפטית לממשלה בדרישה לחקור את עודה במיידית על הסתה, המרדה ואף בגידה. וחבר הכנסת קרעי אף החל בהחתמתם של 70 חברי כנסת במטרה להדיח את עודה מהכנסת, לפי חוק יסוד שמאפשר הדחת חבר כנסת שתומך במאבק מזוין נגד המדינה ותמיכה באויב. רק בשעת לילה מאוחרת פרסמה אתמול מפלגת ימינה הכחשה, שימו לב לניסוח. בניגוד לפרסומים, המשותפת לא תהיה חלק מהקואליציה או מהממשלה. הכחשה על המגעים ליצירת רשת ביטחון בהצבעות מבחוץ נעדרה, ונראה שהאמירה של עודה, שכוונה במיוחד לאוזניים פוליטיות, תעשה את שלה. הבחירות אולי באופק.